יצאנו, מה אני אגיד לכם, ממש לא חוויה. אומרים שמי שנמצא בבנקוק חייב להיות בזה, זה שליטה על כל איברי גוף האישה, משחקת גם פינג פונג עם עצמה. לא משהו, לא 700 בת זה ש 70 שקל, זה לא העניין של הכסף, אבל זה לא, אתם יודעים מה? אני לא ממליץ, ואני דווקא אוהב דברים חריגים. אני יודע להזיז את האוזניים, יודע להזיז את האף, יודע להזיז את הגבות, אז היא יודעת לעשות עם העבר של הדברים קשים, קשים לצפייה. ממש לא ממליץ. אנחנו הולכים עכשיו לשוק, ואחר כך כל אחד יעשה מה בראש שלו. אז להתראות.